זוגי זה מספר שאפשר לחלק בשתיים. אבא! רגע. 5 ועוד 5. שב שם שנייה. אני רוצה, אתה שאלת... אז נשאר לך שארית. מה דיברתם? אני אתן לך דוגמה, שנייה דודי, שנייה. לא, תן לי עברי להסביר את זה. עברי קשה לו להסביר. לא, אני רוצה שעברי יסביר, מעניין אותי איך הוא מסביר. מה, נו, עברי? מה זאת אומרת הזוגי ואי-זוגי? מה הייתה השאלה? למשל 10 זה זוגי? כן. איך אתה יודע שהוא זוגי? בגלל שהוא נגמר ב0. אז... מה זה זוגי אבל? מה זה זוגי? זוגי... שחמור נותן לך ביתה אחורית זוגיה. זוגי זה למשל משהו שלכל אחד יש זוג. אתה בן זוג שלו. אי זוגי זה משהו, זה מספר נשאר לבדו. שאחד נשאר לבדו ואין לו זוג. יפה מאוד. עכשיו אני יכול להסביר בעוד דרך? אז רגע, אם למשל יש 5 תפוחים, אז זה אי זוגי. למה זה אי זוגי? כי תראה, אתה עושה 1, 2, 3, 4, 5, נכון? נכון. אז יש זוג ועוד 1 זה כבר 4, זה זוגי. אבל נשאר לך עוד 1 ואתה לא יכול להקיף אותו כי אין לך זוג בשבילו. נכון, אז זה אי זוגי. הנה, אני אתן לך דוגמה אחרת. נניח שיש לי 2 תפוחים ו2 ילדים. 2 תפוחים ו2 ילדים? אני יכול לחלק את התפוחים ל2 ילדים בלי שישארו לי בצורה שווה. אני יכול לחלק את התפוחים לזוגות, או כמו לזוגות ל2 ילדים, בצורה שווה בלי שישארו לי בעיה תפוחים. מה? אם יש לי 2 תפוחים ביד, אני יכול לחלק אותם בצורה שווה, בצורה פיירית, ל2 ילדים, בלי שישארו לי תפוחים ביד? בטח, אני נותן תפוח אחד לך ותפוח אחד ליאיר. זה פיירי? כן. כי אתה קיבלת תפוח ויאיר קיבל תפוח ונשארו לי תפוחים ביד? לא. לכן 2 מתחלק לזוגות, נכון? כמה זוגות יש ב2? זוג אחד. ב2 יש 4 זוגות? אפשר כאילו לעשות כאילו... ב2 זה זוגי בגלל יש בו זוג אחד? 2, אתה יכול רק להקיף. כי חילקתי תפוח אחד לך ותפוח אחד ליאיר. חילקתי זוג אחד של תפוחים, נכון? עכשיו רגע, שנייה, 4 זה זוגי? למה? אם יש לי 4 תפוחים ביד... זה 2 ועוד 2. נכון. אם יש לי 4 תפוחים ביד, אני יכול לחלק... לכל אחד יש סוג 1. נכון. אני יכול לחלק 2 תפוחים לך ו2 תפוחים ליאיר. ואז יש לכם מספר שווה של תפוחים? זה פייר? נשארו לי תפוחים ביד? אז רגע, אז אני רוצה להבין משהו. רגע, נשארו לי תפוחים ביד? לא. אבל אם יש לי 3 תפוחים ביד, אז אני יכול לתת לך תפוח אחד וליאיר תפוח אחד, ואז מה יישאר לי ביד? תפוח אחד. עכשיו, זה זוגי? לא. זה לא זוגי, למה? כי תפוח אחד זה לא זוג. כי אין לו זוג. נכון? כי אני לא יכול לחלק את זה לזוגות. למשל משהו... אני פותח אותו באמצע. אני אסביר לך מאוד דרך. אז מה שאתה אומר זה ש1.5 זה זוגי? משהו נקבע. איזה זוג. משהו שהוא... יחידה שלמה, מאותו סוג. אתה מבין מה זה זוגי ואי זוגי, יאיר? רגע, 5 זה... שנייה רגע. 5 זה זוגי או אי זוגי? זוגי. 5? כן, זה יכול להיות זוגי. לא, אל תתחכם. לי 2.5 ולא 2.5. לא, זה לא נכון. כי מדובר בזוגי, מדובר על זוג שלם. מה, תגיד לי, אתה ראית פעם זוג של בני אדם שמורכב מבן אדם וחצי אישה? כן. איפה ראית בן אדם וחצי אישה? גם האינטרנשיונל. באינטרנט שרואים בים. בים, אתה יודע, ים. אני אתן לך עוד דוגמה. נגיד לי בים, אז זה בתוך המים, אז אני רואה רק חצי. יש לי לך שאלה, יאיר. תגיד לי רגע, 2 גברים ו2 נשים, כמה אנשים זה? 4. זה זוגי? כן. נכון, שאפשר לקחת גבר ואישה וגבר ואישה, אבל לעשות 2 זוגות. 3 נשים ו2 גברים, זה זוגי? אבל אני אסביר עוד דרך. כי בן אחד יכולים פשוט להעיף בד, ואז יש לך... להעיף בד, זה כבר לא זוגי. אפשר לבנות 2 זוגות ונשארת בת אחת לבד, נכון? חכה, אני רוצה להסביר. לכן זה אי זוגי. אבל אם אפשר פשוט לקחת אותה, להעיף אותה לגרשים. 1 זה זוגי? אבל אם זה מספר... יאיר, 1 זה זוגי? איך אתה יודע אם זה זוגי או אי זוגי? ומה שזה נגמר, אם עושים לך מיליון,
זה נגמר באפס, זה זוגי. זה מתחיל באפס. לא, מיליון מתחיל במה? אחד. יפה. איך? עכשיו רגע, עברית, בואי נשאל שאלה. אפס זה נגמר באפס, תראה. למשל, כל מה שהוא נגמר באחד, שלוש, אני רוצה להראות עברית. 7 או 9? ב9, אז זה אי זוגי. אם זה ב10, לא. אבא, אני צריך... אם זה נגמר ב10, משהו שאני יכול להראות 2, שזה גם 4, להראות לו 6, אז אני צריך דף ועט. או 10, אז זה... תבקש מעברי, הוא יביא לך. עברי, אני צריך דף יפה מאוד. מה? לא רוצה את האדומה. אבל השאלה שהיא מאוד קשה, זה לא לכל ילד, רק ילדים ממש מומחים. איזה איברים בגוף שלנו הם זוגיים ואיזה הם אי-זוגיים? איזה איברים? האישה שאתחיל איתך, הראש זה זוגי או אי-זוגי? אי זוגי. איקוזי. העיניים זוגי? כן. ויש לי רעיון להגיד לך מה זוגי. אף לא. הנחיריים כן. כן? והאף הוא זוגי? לא. והנחיריים? כן. לא. אבל תראה, רגע, אני רוצה להגיד לך מה עוד זוגי. אם שכחתי איך קוראים להם שתי האלו שהם מחוברים ביחד, נו. ביצים? כמו... לא ביצים. בולבולים? שני הבולבולים? בולבול זה זוגי או אי זוגי? אי זוגי. בול, אז למה אומרים פעמיים בול? ביצים. מה עם ביצים? ביצים זה זוגי. כן, ואם אתה בשבת רוצה רק ביצה קשה אחת? זה אי זוגי. אבל רגע, לעברי אין 3 לא, ביצים? זה זוגי. גם זה הלבן מסביב, וגם הביצה בתוכו. לא, אבל השלם קוראים לו ביצה, הוא אחד. עכשיו, יש לי לך שאלה, עברי, אתה מוכן לראות? הטוסיק הוא זוגי או אי זוגי? זוגי, כי יש לה 2 חלקים. כן, אבל הטוס עצמו הוא זוגי או אי זוגי? אי זוגי. טוב. זוגי. עכשיו הרגליים הן זוגיות או אי זוגיות? זוגיות. כן, כמה אצבעות יש ברגל אחת? 5. אי זוגי או אי זוגיות. זוגי? אי זוגי. וברגל השנייה? גם אי זוגי. גם אי זוגי. מה גם אי זוגי? לא. לפעמים יש אנשים שיש להם 3 אצבעות, יש כאלה עם 7 אצבעות. לא? מה כן? מה, ראית פעם אחד כזה? לא. אבל יש גם כאלה שיש להם ככה. כאילו זה היה. נכון, אבל זה רק בסרטים מצוירים בדרך כלל. לא? לא אצלנו ביישוב. יש לי עוד שאלה. טוב, להיות על הטוב. עכשיו שאלה ממש ממש קשה. המוח שלנו, די. המוח שלנו זוגי או אי זוגי? זוגי. יש גם מוח קטן וגם מוח גדול. לא, שאלתי על המוח הראשי, הוא זוגי או אי זוגי? אי זוגי. זוגי או אי זוגי? שימו לב איזה מילה אני אומר. אני לא אומר עיניים, אני לא אומר נחיריים, אני לא אומר שפתיים, אני לא אומר ביציים, אני אומר מוח. מוח זה מילה לזוגי או אי זוגי? לאי זוגי. כן? אתם בטוחים? זוגי. למה זוגי עברי? בגלל שיש מוח קטן ומוח גדול. וואלה, נתפס לו הארדון זו. אתם יודעים שהמוח שלנו מחולק לשתיים גם כן? כן, יש 2 חצאים, יש פס באמצע, שכחתי איך קוראים כן, לו, אונו. ויש 2 חצאים. אתם יודעים איך קוראים לזה? לא, הוא אמר לנהג שהוא לא בא היום. עומר. אבל תודה שחיפשת, חמוד. תגיד, מי היה הנהג היום בהסעה? מוחמד? טוב. נהג חדש היה. תגיד לי, פלאפל זה זוגי או אי זוגי? פלאפל. רגע, שנייה. זוגי. אי זוגי. מה? לא זוגי. אבל מה? זוגי. הוא מתכוון על כל הפלאפל שוב. לא כתוב? תשמע, אם זה מספר שמתחלק ב2, שאפשר לחלק אותו לשניים, לשני אנשים בצורה שווה, אז זה זוגי. אז זה גם זוגי וגם אי זוגי. ואם רוצים לחלק את זה לשני חתולים ולא לשני אנשים? 2 חתולים זה לא זוגי. לא רצו אותה. אוקיי, עברי. אבא, זה גם זוגי. אבל לא תלך אתה בכך. תלך לך? טוב, אני רואה שאתם... ראינו אותך יאיר. לא אומרים יאיר, אומרים יאיר. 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 לא, אומרים פלייר. עזוב את הביצים שלי. עזוב את הביצים.